Simcha! Ya Mordechai! Kom pesgado dachir rabbak li bit hakneset! Chacham Surnaga! Yakum itorer kari lasot ratzon boro! Signor Yehoshua! Yalla pkach ayin ki atta al! Ki kulanu hevel ubetzavarenu hevel! Chacham Kastel! Chacham Kastel! Chacham Kastel! Chacham Navon! יקום, התעורר כארי לעשות רצון בוראו. סליחות! סליחות! סניור, חכם סורנגה, סליחות! יא חוואג'ה, חוואג'ה זלמן, יא זלמן רויזינג ארטי, סליחות! סליחס! קים שוין שטייט אוף לבודה סבוירה! Ich bin du! Ich bin du! Wie geht's? Ich geh jetzt in Schönsögen zu Lichis, ja! Ja, schau ihr mal lechem! Walla salamto! Salamto halbana Ashkenazi azeh! Sheba lagur etzlenu bashikuna, walla kam rishon ve ellenu kharim! Ve atfillot shelo walla kvar baddereh! Ve aharkach mitpalim asfaradim, lama masigim otam afilu bashamayim! Senyor Yehoshua! יקום יקרא בתחנונים סליחות. ולק זה יהושוע קמצן בן קמצן. כמה ממון יש לו. אפילו הוא בעצמו אינו יודע, אבל לא טוב לו, לא טוב לו. ככה זה, כשבן אדם נעשה עשיר. פתאום הצלחת נראית בעיניו קטנה, ואשתו מכוערת. סניור צ'יליבון. זה צ'יליבון רב עם הבן שלו, ועכשיו יש ברגות ביניהם. כסף אין לו. אמנם הבן נותן לו, לפעמים, אבל כבר נאמר, כשהאב נותן לבן, צוחק האב וצוחק הבן. כשהבן נותן לאב, בוכה הבן ובוכה האב. סליחות! זקנתי, אבריי כבדו עליי. עוד מעט יבוא יימח שמו. מלאך המוות, ויגיד לי אבו רפול, היידה, מה היידה? רגע, איך תהיה תחיית המתים? מה, כולם ככה יקומו? האדם הראשון, יהושע בן נון, שאול ודוד, המלך קינג ג'ורג', כל היהודים וכל הגויים וכל הדורות, איפה? איפה יהיה מקום לכולם? טוב, נגיד יהיה מקום. והקדוש ברוך הוא ירחיב את העולם. איך? אבל כשאני אקום, איך אקום? ככה? זקן בלי שיניים? נחיריים מנטפות, עיניים טרוטות, אפילו כוח לקום לא יהיה לי. לא עליכם כל עוברי אורח, אמא תחיית המתים, רק שלא אקבל עונש על המחשבות האלה. סליחות! יא מרדכי, אתה עוד נוחר. זה מרדכי, מנשק מזוזות וגונב פיתות. אבל מסכן, רק בנות יש לו. ייח! חמש, ייח. נולדה השלישית, כלל את אשתו. נולדה הרביעית, זרק עליה את כל הכלים. נולדה החמישית, ברח ליפו עד שחג' לוטפי החזיר אותו. אמר לו חג' לוטפי, ולק מה אתה רוצה מאשתך? מה היא אשמה? יש אצלנו בערבית פתגם שאומר אל ארד ודמק, האדמה לפניך, בתזרע פג'ל תזרע צנון, בטלע פג'ל יצמח צנון, בתזרע בטטה, בטלע בטטה.